טוב, בוקר טוב. ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. צילמנו מחוברת של הרב קלנר, הרב ובנו. שם פרקים על הרב, פרקים על הרב צבי יהודה, זה קטע מתוך הפרק על הרב צבי יהודה. לפני שניכנס בפנים, אז מבוא לכך, קצת מלמעלה על, על הימים שאנחנו בתוכם, יום הזיכרון ויום העצמאות, שהתפיסה וגם האווירה שבשטח לפעמים, אולי לרוב, היא שיש איזשהו מעבר חד, מעבר חד מהיגון ואולי אפילו העצב של יום הזיכרון לשמחה וההודיה של יום העצמאות. אבל אנחנו חושבים שזה לא ככה, שזה לא אמור להיות ככה. אין סתירה בין יום הזיכרון ליום העצמאות, ולא רק שאין סתירה, אלא ישנה השלמה הכרחית, איזושהי הפריה הדדית מיום הזיכרון ליום העצמאות. אני אומר את זה כך, שיום הזיכרון צריך לתרום קצת מהעוד, מהרוממות שלו ליום העצמאות, לבל יהיה איזשהו יום עם ניחוח של פסטיבל באלמה, ויום העצמאות שהוא יום שהוא יש בו איזושהי רוח גדולה ועוצמה גדולה, הוא צריך לשחרר קצת את יום הזיכרון מהיגון, מהעצב. זה לא כל כך יום של עצב, לא יום קל, אבל לא יום של עצב. וכשאני אומר לא יום של עצב, לפני שניכנס פנימה, אז בעיקר אני מתכוון ש ביום הזיכרון הדגש הוא פחות, לא שלא בכלל, אבל פחות, לא מתחיל מהפרצופים של הנופלים, לא מתחיל מהגעגועים האישיים אליהם, והחיסרון של אותן הדמויות בקרב משפחותיהן, שהוא חיסרון שכשאני אומר אותו במילים שלי אז אני לא באמת יודע מהו החיסרון הזה, אבל יום הזיכרון לא מתחיל מאותו חיסרון. יום הזיכרון הוא לא יום, נקרא לזה יורצייט, של כל חלל וחלל. היום הזה הוא יום לאומי, יום זיכרון לאומי. וקצת ננסה לעמוד על המשמעות של יום הזיכרון ויום העצמאות כאחת. אני רק אפתח באיזושהי נקודה, איזשהו סיפור שהוא אנקדוטה, אני חושב שכבר אמרתי לכם אותו פעם, אבל טוב לומר אותו גם בשנית, בשלישית, בהזכרה של אחד מהחללים, שמואל וייס היה שמו, לא בהזכרה, סליחה, בשבעה. אז אחד הנשיא, אני לא זוכר מי, הנשיא, מה שמו, מאותו הזמן, אז הגיע למשפחה לנחם. והנשיא אומר את מה שתמיד אומרים, וגם מה שהיום בכותרות, איבדתם את היקר מכל, לטובת וכו'. קם אחד האחים של ההרוג ותיקן את הנשיא ואמר לו, לא איבדנו את היקר מכל, אח שלנו נהרג למען היקר מכל, אבל אנחנו לא איבדנו את היקר מכל, כי השליחות שנשלחו אותם הקדושים שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן,
עם כוונות או בלי כוונות, אבל בטח נדחפו למען היקר מכל. אז יש פה בירור עכשיו בפנים פה בסוגיה של הרב קלנר על קצת בין הרב לרב צבי יהודה, מה שייתן לנו מבט גם על יום הזיכרון וגם על הקמת מדינת ישראל שאנחנו מציינים ביום העצמאות. אני קורא בפנים. הקץ המגולה הכללי של הרב לובשו את הצורה הממשית של יום העצמאות של הרב צבי יהודה. ויומו של הרב צבי יהודה הוא יום העצמאות. זהו קודש הקודשים, שנקבעה החותמת של עניינו שם בחדרו הקטן של הרב בבניין הישן בביתו שברחוב הרב קוק באותו ליל כ"ט בנובמבר. ברוח קודש מקומו של הרב שפרצה פה אחד בפי הרב צבי יהודה והרב חרלאפ, מעת השם הייתה זאת, היא נפלאת בעינינו. ומאז שנה לשנה תביע עומר, ומדינת ישראל ההולכת ומשתלשלת משמי מרומים, הולכת ועושה את רישומה בארץ יותר ויותר. התורה של הרב, המשנה של הרב, שעוסקת בדור אחרון, עוסקת בדור אחרון בגלל שאמר רבי אבא, כשארץ תיתן פירותיה בעין יפה, כי עמי ישראל קרבו לבוא, אין לך קץ מגולה מזה. ועמי ישראל שקרבו לבוא זה נפש הדור, נפש דור אחרון, והיא התשתית לכל המשנה הרוחנית של הרב. נפש הדור. וזה הולך ומקבל צורה יותר מלוטשת, יותר ממשית במדינת ישראל של יום העצמאות אצל הרב צבי יהודה. אצל הרב צבי יהודה הנקודה היא יום העצמאות. ונגיע לזה בסוף. מה יחסינו ליום העצמאות? אבל לגבי השורות האלו כבר מספיקות לחשבון נפש ארוך ארוך. אם אומרים לי שעניינו של רב צבי יהודה זה יום העצמאות, זה קודש הקודשים. תראו קצת פה, יש ציטוט למטה ממזמור יוטט. קשר הקודש וקשר הקדושה וקשר החיים וקשר הנשמה שהייתי קשור להקמת המדינה. אצל הרב צבי יהודה זה שמה. קשר קודש, קשר נשמה. והוא מתאר פה שנכנסו הרב והרב צבי יהודה והרב חרלאפ, איש ברית קודשנו, לחדר של הרב. אתם יודעים, החדר של הרב זה לא כל כך כמו שזה היום, שזה מרכז למבקרים. בתקופת הרב צבי יהודה, החדר של הרב, אם אתה היית נכנס לשם, קודם כל אתה לא היית נכנס, אבל אם היית נכנס, זה יכול להיות שבצבאו של דוד המלך מוצאים דבר כזה להורג. זה לא מקום למבקרים. אז שם בחדר הטעון הזה, הרב חרלאפ אומרים, זה היום עשה השם, מעת השם הייתה זו. ומאז מדור לדור תתפתח המדינה. וכמשמעותם העולם מתוך תורת הרב של הקץ המגולה ואור הישועה הזרוחה שבנפשיות המיוחדת שבנשמת הדור המאבים ותבן הבוחן הפינה והראשה לכל האוריינטציות הרוחניות האמוניות התוריות, כך משמעותו של יום העצמאות העולה במשנתו של הרב צבי יהודה. כמו שאצל הרב הקץ המגולה והעניין שלו זה נפש הדור, שהעניין בנפש הדור זה אור הישועה הזרוחה, כן? כל מי שיבוא לחדש עסקי תשובה, עסקי תשובה ענייני הכלל, ולדיברת קץ המגולה ואור הישועה הזרוחה בעומק הנשמות של דור אחרון, שאצל הרב זה מהפכה בכל האוריינטציות הרוחניות, האמוניות, התוריות, הכל משתנה, הכל מתחלף כשאנחנו מדברים על דור אחרון והנפש שלו. לא רק השאלה הלאומית, כמו שכתוב שם בנהדר בקודש במאמרי ראייה, אלא אם התחייה לא תחדש לנו הערה בתורה, הערה בתפילה, הערה במוסר. כל התורה כולה לובשת פנים ארצי ישראליות. זה אצל הרב, וזה המשמעות של הקץ המגולה לפי הרב, שכל התורה כולה נשענת ומקבלת פנים עליונות יותר, ארוכות יותר, שלמות יותר, על ידי הקץ המגולה. אז אצל הרב צבי יהודה, כהמשך לכך ומדרגה נוספת, המשמעות של זה היא ביום העצמאות. ואנסה להעביר זאת בדברים הבאים. עכשיו זו סוגיה מהרב, ממשנתו של הרב, ולגבינו
לימוד שלנו היום, זה קצת יותר קשור ליום הזיכרון. אחת הסוגיות המופלאות בכתבי הרב היא סוגיית יצחק אבינו בעין היה בשבת פייטת. לכו אצל אבותיכם ותקבלו תוכחה. ואברהם אבינו, ימחו על קדושת שמך. יעקב אבינו, ימחו על קדושת שמך. אבל יצחק אבינו, מידת הדין העליונה, שיש לחפר להם, כי קריב את נפשי כמך. אני מסרתי את נפשי. אז עכשיו הרב פה ינסה לקצר בכמה שורות את ההבנה שם, והיא תיתן לנו את התמצית הפנימית, את תפיסת הרב, על דור אחרון. מה המשמעות הנפשית של דור אחרון, ולמה הוא ראשית הפסגה של כל הדורות. מה שבדרך כלל, בוא נקדים הקדמה, מה שבדרך כלל אנחנו כל הזמן עסוקים, בוא נלמד זכות על דור אחרון. באמת, דור אחרון. כן, דור אחרון, יש מקום לשמוח בו, יש מקום להסתכל עליו בעין טובה, יש מקום לקוות שממנו יצא משהו מדור אחרון, או שתשמע דורות קודמים. זה לא כמו דורות קודמים, בדורות קודמים לא היו תופעות כאלו. זה בדרך כלל הרחש בחש הכללי. האם באמת כן דור אחרון הוא אצל הרב זה בדיוק הפוך. דור אחרון לא זקוק לאישורים עד הרבה. הוא הנקודה שיכולה לתת אישור לכל יתר הדורות. אחת הסוגיות המופלאות בכתבי הרב היא סוגיית יצחק אבינו בעין היה בשבת פייטת. שם גואה תאום האמת, המורה שאין צורך בלימוד זכות על עם ישראל שבדור אחרון. אני רוצה קצת פה להרחיב בעל פה כדי שלא נתבלבל, ורמזנו לזה מקודם. כשאנחנו מדברים על יום הזיכרון, אנחנו לא מדברים על הפרטים שמסרו את נפשם. לו יהי חלקנו על פית מהפרטים הללו, מכל פרט של אותם מוסרי נפש. אבל אנחנו לא מדברים על הפרטים. אנחנו לא מדברים אפילו על השאלה של הנכונות של הפרטים. אנחנו מדברים פה על יום שנקבע במרכז הלאומי שלנו, שהוא יום הזיכרון. פוקחה זה מים הדבר, קורא לזה יום הזיכרון. יש לנו יום זיכרון אחד. יום שבו תינשא מלכותיך. זיכרון, הפירוש שלו זה הכללה. זיכרון זה כניסה לשורש הכללי, השורש הפנימי. לא עיסוק בענפים, לא עיסוק בגילויים, אלא זיכרון, הכוח הפנימי. וכשאנחנו נלך ועכשיו נקרא פה כמה שורות על מסירות נפש, אז אם מרצדת איזושהי מחשבה שאומרת, רגע, ומה, מה עכשיו? מה עכשיו? מוסרים את הנפש? לא מוסרים את הנפש? יש מסירות נפש? אז שלא לדבר שביחס לשאלה הזו אני חושב שגם כן הניתוח הוא לא תמיד מדויק, אפילו הניתוח החיצוני, אבל בל נתבלבל. אנחנו לא עסוקים פה בשאלה האם ראובן רוצה למסור את הנפש, האם שמעון מוכן למסור את הנפש. אנחנו מדברים על זה שיש פה כוח פנימי באומה שמוכן להילחם על בניין ארצה, הקמת מדינתה, חזרה לבית העתיק שלה. יש פה כוח לאומי שזו עובדה. אני לא מראיין עכשיו את התאים, אני מדבר עכשיו עם חבר שלי, אני לא... תא א' בגופו של חבר שלי, מה אתה אומר? תא ב' בגופו של חבר שלי, מה אתה אומר? תא ג' בגופו. אני מדבר עם החבר שלי, וכשאני בוחן פה את העם ששב לציון, העם ששב לציון, דור אחרון, הוא עושה זאת במסירות נפש ומחרף נפשו למען העם והארץ. זו עובדה. עשרות אלפי החללים הם כוח שקיים בתוכנו כקיבוץ, כאורגן לאומי אחד, שאומר, אני את חיי מוכן למסור
בשביל הקמת הבית הלאומי, המדינה, מדינת יסוד כיסא השם בעולם. על זה אנחנו דנים היום. על הכוח הזה שקיים בנו, היה קיים, ממשיך להיות קיים ועוד יתקיים, ועוד הערה. הכוח הזה מצד התנועות הלאומיות. תבחן במקום ששם שורה לאומיות בישראל, ששם יש רוח לאומית, לא באורווליאניות, הכוונה סתם שימוש במילים, כמו שנהוג להגיד היום. תבחן איפה באמת יש כוחות שחיים תודעה לאומית, כוחות שחיים את הרצון לגבש פה את המסגרת התרבותית שלנו, הלאומית, לא כקולקטיב של כמה אנשים זה לצד זה, אלא אומה. תחפש באזורים הללו, תמצא שכוח המוכנות למסירות הנפש הוא עוד גבוה. גבוה משהיה. הרב לא דיבר על כל מה שיש לפלויני לומר בדור אחרון. הרב דיבר על התנועה הלאומית בדור אחרון. ובתנועה הלאומית של דור אחרון, שאם היום אולי יש כבר קצת דשדושים אצל כוחות שהם לא כל כך לאומיים, אבל ממילא הם לא קושייה על הרב, כי הרב מדבר על מה שלאומי. שמה מתגלה תופעת פלאים של מסירות נפש. היכולת למות בעד העם, הארץ והקדושה שבזה. זו מדרגה שלא הייתה. היו לנו הרוגים של פרעות, כל הדורות. לצערנו הצטיינו בזה. אבל הכוח לצאת, להיות מוכן לבטל את עצמי, למען המסגרת הממלכתית שלנו, הלאומית שלנו, זו מדרגה שלא הייתה כמותה. ומה מעלתה? האמת המורה, שם גויה תאום האמת המורה, שאין צורך בלימוד זכות על עם ישראל שבדור אחרון. כי יסוד מסירות הנפש של דור אחרון, הממשיך וחושף במלוא בהירותו את קו מסירות הנפש של כללות הדורות, היצחקיות של קריבת נפשי כמח, ואם זה לא כמח, אז למה נפשי? כי יסוד החיים של כנסת ישראל מיוסד על כלות נפשה לאלוקיה. היצחקיות הוא המלמד זכות על כל היש. דור אחרון לא זקוק שילמדו עליו זכות. אך כל הדורות זקוקים לקבל את זכותם וערכם מדור אחרון. כיוון שעניינו של דור אחרון הוא מסירות נפש על היות עם יהודים, שהיא אחת עם מסירות נפשו של הדור לתקומתו כעם ממשי בארץ ישראל. אני ממשיך עוד טיפה. ומימד זה של מסירות הנפש על תקומת וקיום עניינו הכללי של העם, הוא חושף את נקודת מחשבתן של ישראל שקדמה לכל דבר. שבעלייתה ראוי היה לברוא את העולם במידת הדין. הוא מגלה שהעולם לא זקוק ללימוד זכות, כי ביסוד הצד קדומים שתוכניתה היא הופעת קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, עם ישראל בצורתו היותר עליונה אידיאלית ושלמה, שאת חותמו זה ידביע על כל העולם. ובזאת ייתן לו, לעולם, את תכליתו, מהותו ומשמעותו. עולם שכזה לו אפשר היה להעלות על הדעת את אי היותו, היו הצדק המוחלט והשלמות העליונית, השלמות האלוהית העליונה מחייבים את הווייתו. כי העניין האלוהי שבמציאות הישראלית הזו מתגלם בו באופן מושלם ומוחלט. ועל עניין זה אין צורך ומקום ללמד זכות. כי זכות נצרכת רק למציאות דיאבדית. מאחר שהיא כבר קיימת ומתפקדת כפי עניינה. להפך. עניין זה הוא ההצדקה המוחלטת והטעם הפנימי לבריאת כל היש לכתחילה. יצחק הוא מידת הדין. מידת הדין העליונה. היסוד של מסירות נפש. זה דבר אחד עם האמת הכי מוחלטת שקדמה לכל הפרטים שרק ינסו, או יותר מדויק להגיד,
ישאפו לבטא אותה. העולם שעלה במחשבה תחילה, כך עלה במחשבה לפניי, שתוק, כך עלה במחשבה לפניי, זה תשובה להרוגי מלכות. המחשבה תחילה הזו, האמת האלוקית, שהעין שלנו מתאוששת מלהביט שם, היא המחשבה הראשית של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית, בשביל ראשית, קודש ישראל להשם, ראשית תבואתו. המגמה העצמית שבשבילה בכלל נבראו מערכות שמיים וארץ, עם הרבה מאוד איכויות שיש בהם, ויש הרבה. אבל כל האיכויות, מדוע אתן פה? אתן פה כדי לחשוף את הראשית. אתן פה כדי לבטא את קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. אבל קודש זה לא נקודה שהיא מתבטאת. יש נקודות שמנסות לבטא אותה. אבל הקודש הוא כללי, הוא מוחלט, הוא עליון. שם יש שתיקה, דומיה. שקט. לא להיכנס לקטנויות בזמן השקט. פשוט להיבלע באותה דומיה עליונה. ראשיתית, ראשיתית. זו מסירות הנפש. כשיצחק, שם הרב מבאר בעינייה, צריך לראות את זה בפנים. כשיצחק אומר, קריבת נפשי כמח, הוא אומר נכון. אולי מצד האיכויות, אברהם, יעקב, שהם לא בדיוק מידת הדין המוחלטת, אז מצד האיכויות הקונקרטיות, ימחו על קדושת שמך. מצד הביטויים, לא תמיד הביטויים הם הכי מהודרים. אבל מצד היכולת לבטא במודע יותר, במודע פחות, האומה מבטאת את זה. לבטא שאילולי החיים של המסגרת של עם ממשי בארץ ישראל, טוב לנו המוות, מתברר מהם החיים שלנו. כי כשיש פה כוח שמוסר את נפשו על המסגרת הלאומית שלנו, אילולי הכוח הזה והשייכות אליו, אז גם האיכויות לא שוות כלום. תפקידן של האיכויות הפרטיות זה לחשוף את נקודת הקודש העליונה הזו. זו מסירות הנפש, שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. אין כל אופרה פרטית, איכותית, טובה, יכולה לעמוד במקום של הכללות, של הדומיה העליונה. וזה היום הזה, זה יום הזיכרון. קם פה בדור אחרון כוח מסירות הנפש. וכשאתה מוסר את הנפש, אתה מברר על מה אתה חי. שאם איננו אתה מת. ואם הכרזת שעל זה אתה מת, סימן שיש פה כוח שחי רק בשביל עצם החיים הישראליים. דור לדור יביע עומר, ושנה לשנה תלך ותשתלשל ותופיע ותיוודע גם האיכות של קודש ישראל השם שיתבועתו. אבל בנקודה הזו, שיש פה כוח של קריבת נפשי כמח, זה תהום האמת העמוקה שלנו. כל הזכויות של דורות קודמים, הם צריכים את האישור מדור אחרון, כי אם זה איכויות בלי מסירות נפש, אם זה איכויות אולי בגלל שאני חפץ בהן, אולי בגלל שטוב לי בהן, אולי בגלל שהן באמת נקודות שלמות וטובות, אבל הן לא מגיעות עד היכולת ליטול את החיים, אז האיכויות הללו הן פסולות. הן צריכות את האישור של דור אחרון, שהאיכויות הללו אצלנו הן לא עוד עניין פולקלוריסטי יפה, אולי הכי יפה בהיסטוריה, אבל זה לא ככה אצלנו. זה עומק החיים שלנו, זה מיוסד על כלות נפשנו לגוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו. רק מצד כלות נפשנו לגוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו, אז האיכויות של כל הדורות. אבל הגוי הגדול של כלות נפשו נותן זכות לכל האיכויות. זה תוקף קדושת היום. בזה צריך להתרכז. מכך, אם זו התודעה שלך, ידעי גם כן לעסוק קצת בפרצופים פרטיים ולראות את הנשמות שהם... פעם הייתי בשיעור הזה.
בשיעור הזה, את מה שאני למדתי עכשיו, אני לומד איתכם ביחד. אבל השיעור התחיל בבכי. השיעור התחיל בבכי, כי כמה אפשר לדבר על זה? יש מי שעשה את זה. יש מי שהתבטל. יש מי שבמסקנת החיים שלו, התוצאה האמיתית של נקודת חייו, התבטל, התקלל, היה שייך לזיכרון. הבכי היה על זה שאנחנו רק מדברים על זה. ההתבטלות הזאת היא לא התבטלות שמוחקת את האדם. היא לא התבטלות שמעיינת אותו. עד הרבה. היא מעצימה את מה שהוא חי, אבל תמיד יש את המעבר שלמענו אתה חי. זו מסירות הנפש על להיות עם יהודים. עליך הורגנו. עליך דייקה. זו המשמעות של הכוח הזה בדור אחרון. כוח שהוא נקודת המוצא הבסיסית. לרוחי אשר עליך. מתוך ההבנה על מה יש מסירות נפש בדור אחרון, אז יש מקום להודות, להלל, לשבח, שרוחנו חזרה להיות בקרבנו, ועם נברא יעלל יה, ביום העצמאות. כדוגמת הסקירה ההגותית הזו של הרב הממקמת את גדולתו הכללית של דור אחרון במסירות נפשו כמרכז הבריאה, סוקרת הגותו של הרב צבי יהודה וממקמת את ערכה של מדינת ישראל כמרכז ההיסטוריה. קצת דילגתי על קטע ששם הרב מסביר, ורמזנו לזה בראשית, בשביל ראשית נבראו שמיים וארץ, שם הרב כותב שזה האישור בכלל לקיום העולמות. אם לא הראשית, אז גם לא שמיים וארץ. ואצל הרב צבי יהודה, אז מדינת ישראל זה בתוך ההיסטוריה. כי ההיסטוריה בלי הקמת מדינת ישראל, אין לה זכות קיום. ומתוך כך מתברר ונקבע תוקף קדושתו של יום העצמאות. אמנם הגן הרב צבי יהודה במאמרו לתוקף קדושת יום עצמאותנו, שלמדנו אותו שנה שעברה, לפני שנתיים, את יסודות קדושת היום בתקומת האפשרות. ומימוש הקיום של המצווה הגדולה והכללית של ירושת וישיבת ארץ ישראל הלאומית ברוח דברי הרמב"ן, שלא נניחנה ביד זולתנו מן האומות, זה חלק א' שם, בתוקף קדושת יום עצמאותנו, הוא יותר הלכתי. וב' הוא בהופעה הנהדרת של עוז גבורת העם ומסירות נפשו, המתגלה בהנהגתו הציבורית ומתפרט במקהלות רבבות עמך ישראל. ששם הרב צבי יהודה מסביר שנס הניסים, כמו אצל דוד, זה הנס של האומץ להילחם. האומץ לבטא את האנחנו שלנו. שזה כבר מרומם את העם, את האדם, למעלתו העליונה. בזאת, לכאורה מתבררת הצדקתו, ערכו ותוקף קדושתו של יום העצמאות וממוצע עניינו. זה לכאורה, כי לא, אנחנו לא אומרים, הולכים עכשיו בשורות הבאות להגיד משהו שהוא לא מה שכתוב שם בלנתיבות ישראל. אבל אנחנו הולכים להעמיק את זה. מה התפיסה? התפיסה ביחס ליום העצמאות. שתי תפיסות, שלוש, אבל בואו נדבר על שתיים. יש תפיסה שדנה האם יום העצמאות זכאי, כמו שדיברנו על, על דור אחרון, האם יום העצמאות זכאי, שייך, להיות כלול בימים הטובים, בימים שמהללים בהם את השם, שסועדים בהם, שמבטלים בהם מנהגי אבלות, הוא זכאי היום הזה, הוא לא זכאי היום הזה. יום הכיפורים ודאי זכאי, ראש השנה ודאי זכאי, שלושת הרגלים ודאי. יום העצמאות מצליח. בוא עכשיו נתאמץ ונמצא מדוע להצדיק או ללמד זכות על יום העצמאות. אז הנה, זה יום של תקומת הריבונות הישראלית בעוז ובגאון, והכרזנו על סיום הגלות, אז זה יום כדאי הוא בין שאר הימים הטובים. השורות הבאות הולכות להגיד שזה מבט קטן מדי. לא זו הסיבה שיומו של הרב צבי יהודה זה יום העצמאות. זה אולי סיבה להגדיר את זה כיום חשוב, אבל מדוע זה היום, כמו הדור? אך כשנעיין
ונדייק באיגרת עין א' בצמח צבי, נוכל ללמוד על עומק אחר ביחסו של הרב צבי יהודה למדינה וליום העצמאות. כי שם הוא כותב שבתחיית ישראל, בד בבד עם, עם לבישתו צורה כללית של עם, עם תהליך התקבצותו לארצו והסתגלותו למסגרת מדינית ממשית, שם כתוב כך, זה ציטוט. שם בארצנו, הננו ממשיכים את סדר היסטורייתנו ומחדשים את נאורנו. ובה אנחנו מכוננים את חיי עמנו. ובציבוריותנו האהובית המתרכזת בתוכה, הולכים ומקבלים כל כוחותינו, כל נכסינו. והנה החידוש. הרוחניים והחומריים. הקודשיים והחוליים. אשר מכל זמני גלותנו ומכל מקומותיה, את ערכם הכללי הקדוש, ערך עם ישראל. יום העצמאות הוא לא משלים בתוכנו רק את צדדי היותנו אומה, ונעשה לנו נס, ואנחנו כבר לא כבשה בין 70 זאבים, ויש לנו צבא, וכמו עם כל קהילה שנעשה לה נס והיא ניצלה, אז קהילת עם ישראל נעשה לו נס והוא ניצל, זה לא סיבה לחגוג? זה לא מה שכתוב באיגרת עין א', כי כתוב פה שגם ערכי הרוח, ערכי הקודש, מקבלים את ערכם העצמי. זה לא יום של גאולת עם ישראל מידי מכונות ההשמדה, המוות שבכל אתר ואתר בגלות. זה יום של הופעת הקודש, הקודש הגרעיני, הפנימי של כל נכסינו. התלמוד מקבל את ערכו. הרבי עקיבא איגר מקבל את ערכו. הראש השנה ויום הכיפורים מקבל את ערכו. כי בהווייתה של מדינת ישראל יוצאים מכלל פרטיותם כל הנכסים שלנו ומתגלים כחלק מתנועה אורגנית כללית אחת של החיה האחת העומדת באמצע הרקיע ששמה ישראל. לא רק נכסי החול הולכים ומקבלים את ערכם הקדוש הכלל ישראלי, כי הם גם נכסי הקודש של כל הדורות. כלומר, כל הקדושות של גדולי ישראל ויצירותיהם מקבלים באמצעות תקומה לחיים של מדינת ישראל את ערכם. כי למה הרמב״ם הוא רמב״ם? ורבי עקיבא איגר הוא רבי עקיבא איגר. כי רוח האומה התגלה בגדוליה. והרמב״ם בענקיותו מבטא משהו מהחיה שברקיע וקוראים לה כנסת ישראל. ורבי עקיבא איגר מבטא משהו, אבל דל כנסת ישראל מהאחה. מה זה יום הכיפורים? זה יום שלך? מה זה סוכות? זה יום שלך? זה דרשות שלך לעצמך? על ענייני סוכות? או יום העצמאות זה מציאות, יום חג סוכות, זה מציאות הווייתית של איכויות של כנסת ישראל, בגוון של סוכות, בגוון של שבועות. אבל זה לא מתחיל מהפרטים, ואם זה מהפרטים זה כלום. הציבי לך ציונים. כי כל המצוות בכלל תלויות בכנסת ישראל כאינבין ביתקלה, ואין ערך למצוות אם זה לא חיות של כנסת ישראל. ובגלות הסתלקה לה למעלה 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 כנסת ישראל, ונשארנו רק אנחנו גוף בלא נפש שלה. אבל הנה קמה וגם ניצבה מדינת ישראל, כללות ישראל, ערכו הממשי של העם חוזר לפעם. יש מסגרת לאומית ישראלית. תם אבונך בת ציון. יש כנסת ישראל בארץ. העידה הלאומית מתחילה לפעם. אנחנו יודעים, יש עוד דרך ארוכה, יש המון מורכבויות. קראנו דבר או שניים בכתבי הרב, ששם הדברים מתוארים הכי חריף, יותר מכל מתנגדי הציונות. ובכל זאת, יש כנסת ישראל, יש מקום למצוות, יש מקום לנכסים הרוחניים, לנכסים הספרותיים, לכל ההנהגות. עכשיו הן אמיתיות.
אז לא יום העצמאות מקבל איזשהו לימוד זכות כדי להיות עוד יום שבין הימים הטובים והחגיגיים. כי מכוחו של יום העצמאות אפשר לגשת באמת מתוך תודעת חיי עם ישראל ונשמתו הפנימית כנסת ישראל לכל הנכסים. מתעלה בזאת קדושתם הפרטית ומתבררת כחלק מן הקדושה הכללית, קדושת עם הקודש, עם השם. על פי זה עולה שיום העצמאות אינו צריך לקבל תצדקי, הוא ברור שאינו עניין חילוני. כל הסימפוזיונים הללו, זה בכלל לא הסיפור. משום שקדושת מועדי ישראל מתמשכת וחלה גם עליו. לא, להפך. תוקף קדושתו של יום העצמאות הוא הנותן את ערך הקודש לכל הקדושות כולם. משום שרק באמצעות מציאותו מתברר המימד האלוהי המוחלט של ישראל וההיסטוריה. רק מכוחו מתברר בשפת המציאות שהיא הביטוי האלוהי המוחלט שישראל איננו רק מקבץ של יהודים. כי אם זה רק מקבץ של יהודים, אתם יודעים, זה לא מרשים אותנו כל כך. ואף לא זרם החיים הכללי של היהודים וגדוליו וקדושותיו ויצירותיהם הגדולות אינם רק בבחינת שביטים המבליחים לפתע בעלתת שמה ואפלים של התור, אלא שישנו כאן זרם חיים אדיר של עם נצח, שהיהודים שבכל הדורות עם כל קדושתם הם מופעי החיים הפרטיים שלו. וההיסטוריה האנושית כולה היא הבימה של הופעת הישות הלאומית הכללית ההולכת וחושפת את עוצמת הנצח האלוהי שהוא מקור הכל, שורש הכל, המתגלה בכל. וייתי דמשה ואהרון לא זכו כפרטים. נעמוד כאן. צריך להמשיך ולעסוק בתוקף קדושת היום. והרעיון שלמדנו כאן, זה הרעיון שגרם ליום העצמאות להיות היום של הרב צבי יהודה. אצל אנשי אלוקים יום העצמאות הוא היום. לא אצל אנשי פרצופים חמורי סבר, אלא אצל אנשי אלוקים. ואת ההקרבה, את הריכוז הפנימי, את היכולת לעמוד על סוגיית מסירות הנפש שירשנו מיצחק לדורי דורות בשביל החיים האלוקיים של יום הזיכרון, שזו התודעה, זו התודעה, צריך להמשיך אל ההבנה של חגיגות יום העצמאות. לא חגיגות מפוזרות של שמחת קרס, אלא חגיגות התנערות מאפר וקימה של ציון, ואת הגודל והעוז והעוצמה של מה יש ביום העצמאות צריך כדי להוציא מהרגשנות הקצת נמוכה שיש ביום הזיכרון, ולקחת את תוקף קדושת הימים הללו ולעשות אותם לראשית של כל הקדושות, לראשית של כל העבודות, עבודות הכלל, עבודות הפרט, משנה לשנה. המפעל האלוקי הזה, הקביעה האלוקית הזו, תמשיך, תתקדם, ככל שהולכת רבה והולכת, וככל שהולכת מה שרמזנו בחצי משפט, הלאומיות הישראלית, הלאומיות הישראלית חוזרת למקורותיה, עוברת מרגש לאומי לרעיון לאומי. והלאומיות תהיה נחלתם של אלה שמבינים את ערכה. ובכפליים נטושייה. וכל הנגעים וכל
פצעים. אז למראה הכהן, הכהן הגדול, הכהן יכול להיות בעל האורות, והכהן יכול להיות כמו שמובא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אז הנה הנגע כולו הפך לבן, טהור. כשכל המציאות המוגלתית, החולה, המצורעת, יוצאת החוצה, זה דווקא סימן טהרה בעיני הכהן הגדול. כי החיות הפנימית תובעת את בריאותה. ותודעת הנצח של קמה וגם ניצבה מדינת ישראל, היא רק תלך, הולכת, ותלך ותשתכלל. ביכולים רק לעצמנו, שנצליח קצת, קצת לאחוז בתוקף קדושת הימים הללו ולהיות שייכים אליהם, וממילא לארגן את החיים שלנו לאורם. טוב.